איזה מגזים, אני טעת, אני לא זוכרת שדיברנו, לא הערתי שוק, לא היה שום דבר. דיברנו בצהריים, שח זיכרון של דג. החלטנו לעשות ארטישוק בחרדל כמו שדיקלה עושה. מה את אומרת? אני לא מבינה, את רוצה ארטישוק אז תקני, זה בכלל לא העונה. מה? זאת ממש העונה, יש יופי של ארטישוקים. די, נו, אולי תקני, מה אכפת לך? אין לי כסף. את רוצה ארטישוק ואני צריכה לקנות לך ארטישוק? אתה הפכת להיות אימא שלך. טוב, דנה, אל תתחילי עם החפירות שלך. אם אני כל כך חופרת, אולי תתקשרי ליעל סברובסקי שתקנה לך ארטישוק. אכלה לי את הראש כל הפעם. טוב, חשבתי שאת בעבודה ואין לך זמן לדבר, פתאום את לא סותמת את הפה. בסדר, הבנתי את הנקודה. מה הבנת? דני? אביגיל! מי? אני... שנייה, אני חוזרת אלייך. אביגיל שפרנברג, עם הזה? וואו! קטע, שנים. שלומך. בסדר, וואו, מה, שנים. אין. מה איתך? אין, את יודעת, חיים, שני ילדים, מתוקים. וואו. אישה חמודה. תודה. מה איתך, יש לך איזה קטנטני משהו? לא, אני עוד לא יצא כזה. טוב, כל דבר עצמו. אני גרושה. אוי, סליחה. לא, זה בסדר, זה ממש בסדר, כן. אז מה, את גרה פה בסביבה? לא, בחיפה. עובדת באינטל, חיים על מן הנוחות. או, אינטל. טוב, מה, תמיד היית כזאת חכמה. תודה. מה איתה? בסדר, אני עובדת בהייטק, יש לה שני ילדים. הסתדרה. יש לה עדיין גן? אז מה איתך? ספרי קצת. כזה שום דבר, חיים, תודה. יודעת ולא יודעת. קשה לדעת. נו, יש לה זה, תגידי לי. שפן יש לה, אבל יפה לה, היא לא סבבה. גם עובדת באינטל, אז בטח של המכונית. איך כולם הסתדרו חוץ ממני? אפילו בנות שהיה להם זקן בתיכון. אני צריכה ללכת? כן, גם אני צריכה אבל ממש כיף לראות אותך ככה, אה? מה זה, כן. ממש. כן. לגמרי. טוב, אז אני... לכי לך לרגע, לענייניך. להתראות. בפייסבוק. לגמרי. טוב, היא תמיד הייתה חכמה. רוצה הפתעה? כן. טוב, בסדר. יא! יא! דנה! יואו, איזה חמודה! יואו! דווקא כשאין על מי לסמוך, יש אותך. זה נכון. את יודעת איך מכינים את הרוטב של דיקלה? אם אני יודעת, אני אולי לימדתי אותה. זה מתכון שעובר אצלנו במשפחה עוד מסבתא שלי. מהבלקן. איפה זה הבלקן? זה אזור כזה של מדינות שיהודים היו בורחים לשם אחרי השואה. אזור הריק כזה. את רוצה את הגדול או את הקטן?